שלום לכם. אדם שאין לו משמעות בחייו, אמר פעם אלברט איינשטיין, לא זו בלבד שהוא אומלל, הוא בלתי קשר לחיים. זו הסיבה שכל אדם מציב לעצמו משמעות כלשהי בחייו. על פי תורת ישראל, תכלית חייו של האדם היא להגיע למצב בו הוא מעמיד את כוח הנתינה לפני כוח הנטילה, את רצון הזולת לפני רצונו. וזהו שאמר רבי יוסי במסכת אבות, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. ולפי שהידיים שלנו הם האיבר המסמל ביותר את המעשים, מיד כשהאדם פוקח את עיניו בבוקר, הוא נוטל את ידיו ומברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. בדיוק על קו הזינוק הוא מזכיר לעצמו שלא יהיה שום מעשה שאין בו חלק שלשם שמיים. לקדש בכל מעשה חלק שבו יש תועלת לזולת ולא רק לעצמנו. סיבה נוספת לנטילת ידיים בבוקר מובאת בתלמוד הבבלי ובזוהר הקדוש. חז"ל לימדו שכאשר האדם ישן, השינה היא 1/60 במיטה. ומכיוון שהמיטה היא סמל החיסרון וההיעדר, כאשר הנשמה חוזרת לגוף, מסתלק כוח ההיעדר והחיסרון מן האדם, אבל עדיין נותר בקשרי אצבעותיו. כדי לסלק את רוח הטומאה הזאת, את החיסרון הזה ממעשינו, כדי שנזכה להגיע למעשים שלמים, אנחנו נוטלים את הידיים לסירוגין כהלכה. ועל כך אנחנו אומרים אשר קידשנו במצוותיו. האדם הוא היצור היחיד בעולם שיש תכלית למעשיו, והוא האדם היחיד בעולם שיכול להציב את רצון הזולת לפני רצונו. בהצלחה.